ברוכים הבאים לליגת ליב, מחזור ראשון, דביל קווינס, תשחק מול הגרין מנקיס. מתחילים! I kill you! לירן עומד ונפגע, הנאורה עליו טיל, הוא מצליחה לפגוע, והנה שחר פוגע בעדי, הוא מיד נפגע על ידי אנה, 1-0 לכחולים, שחר, סליפה יפהפייה בעדי עם ה... בוא נראה, נירן יורה, נירן צריך לפגוע, שחר מפספס את עדי, עדי צולפת בשחר 2-2, משחק צמוד כרגע, עדי נמצאת למטה, מגלגלת את הכדור, פוגעת 3-2 לכפולות, נירן שוב פעם פספוס של נירן, אנה מצליחה לתפוס את הכדור, הוא פוגעת בו, אנה, עוד שחר, אוקיי, שחר יורה פצצה, אני יורה פצצה, אף אחד לא נפגע, שחר מצליח לברוח, אנה מתחמקת גם. מהלך מגניב. שחר פוגע בעדי, לא, זה היה לירן שפוגע בעדי, לירן מתקדם, אנה, הוא רואה את אנה, ומצליח לפגוע גם באנה עם הכדור, 4-4, אנה פוגעת בלירן. אנה עכשיו תחפש את שחר, שחר מצליח לראות טיל על אנה. אנה מתקדמת, רואה את שחר, פוגעת בו. 5-4 לכחולות, גרמי ריות או לא להיות, אנחנו במשחקון השני, שחר מפספס, עדי פוגעת, עדי מחפשת עכשיו את לירן, מתקדמת עם יד שמאל, מצליחה לפגוע בלירן תוך כדי שהוא פוגע בזה, 1-0, שחר מתכופף, עדי מצליחה לפגוע, 2-0, עדי כרגע עם 4 קילים, לירן נפגע, 4-0, בואו נראה. עדי מתקדמת לכיוון שחר, שחר מנסה לברוח, שחר פוגע. שחר פוגע באנה, 4-2. אוקיי, עדי, פוגעת בשחר. לירן פספס, פוגעת בלירן, וזה נגמר 5-2 לכתובות.